מה אתה אומר? מה הטענה אומרת? אני אומר שיש, איך שאני רואה את זה במציאות שלנו, בעולם שלנו. בלי תיאוריות ארוכות מדי. כן, במציאות שלנו יש שתי אפשרויות. שתי אפשרויות. אחת, שיש תכלית, שיש סוג של איזה אלוקות, כוח עליון בעולם. והשנייה זה שאין שום תכלית, הכל כאילו רק מה שהמוח שלך רוצה, מה שהמוח שלך יודע, וזהו. אוקיי, ו? אוקיי, ואם אתה הולך לאפשרות שרק מה שהמוח שלך... וזה 50-50? כן, כי ניתן לי דוגמאות משהו שהוא לא ב-50-50. כן, 50-50, אז מה הבעיה? אם זה 50-50, תעשה מה שבא לך יותר. כן, אבל אם בא לך... אני רגע אסביר במשפט אחד מה שאתה טוען. אתה אומר כזה דבר, יש בעיקרון שתי אופציות. אופציה אחת שיש תכלית לחיים, יש משמעות, יש תורה, יש אלוהים, יש מצוות לכל הסיפור. אופציה שנייה שאין חיים אחרי המוות, אין כלום, החיים חיים, בסוף מתים, תוכל ותשתה כי מחר תמות. ובוא נניח שזה 50-50 כי אנחנו לא יודעים. אז מה עדיף לבחור לכאורה? עדיף לבחור לכאורה. מה שבא לך יותר? זאת אומרת, אם זה 50-50, מה נבחר? מה שבא לי עכשיו יותר? נגיד שאומרים לך... כי מה, לפי מה אתה מוכר מה בא לך? עכשיו אתה מוסיף רכיב נוסף במשוואה. ובוא נניח לדוגמה, בוא נעשה במשל הזה למשל. בוא נגיד שאומרים לך, אתה יכול, יש לך שתי צלחות, שתי דליים סגורים. אומרים לך, בכל אחד מהם או שיש 100 שקל או שאין 100 שקל, באחד יש באחד אין. עכשיו אתה צריך להמר על אחד מהם. על מי תאמר? על הרחוק יותר או על הקרוב יותר? על הקרוב יותר. אתה אומר, אם בכל מקרה יש, אם הוא, אם הדלי הזה יש בו, אומרים לך, באחד הם יש 100, לא יכול להיות ששניהם צודקים, לא יכול להיות שגם זה צודק וגם זה צודק. עכשיו פה או שרווחת הפסדת 100, או שפה רווחת הפסדת 100, איפה אתה לך, דלי הקרוב או דלי הקרוב? דלי הקרוב, זאת אומרת, אם בכל מקרה אני בספק, אני אקח למה שיותר קל לי, נכון? כן, אני לא רואה איך האנלוגיה הזאת היא קשורה. יפה, אבל האנלוגיה הזאת לא קשורה. אני בונה את זה, שנבין מה מהלך האנלוגיה, אבל למה היא לא קשורה לכאורה? כי אתה אומר, לא, אבל פה זה, יש לי דלי אחד שיש לי עליו, או אני מרוויח 100 או אני מפסיד 100, דלי שני, או שאני מרוויח 100 מיליון או שאני מפסיד 100 מיליון. אז מה עדיף? עדיף לי... לא, למה? למה? זה נצח נצחים, יותר גרוע. לא, אני אומר, יש לך דלי אחד, שבו אתה רואה, אני לא יודע... קודם כל, אתה מסכים איתי שאם יש שני דליים... שני, אני רואה דלי אחד, אתה רואה 100 שקל, בסדר? אתה רואה את ה-100 שקל. אתה יכול לקחת 1,000 שקל, מיליון שקל, אתה יכול לקחת, בסדר? מיליון שקל. כן. דלי שני, כן? לא מיליון שקל, נגיד 100 שקל, בסדר? כאילו חבל לקחת אותו... בראשון. בראשון 100 שקל. בדלי השני, יש לך נחש, ומתחת מיליארד שקל. עכשיו נגזמתי עם הנחש, למרות שזה לא נחש, אבל משהו שלא לא נוח לך. נכון. שאתה לא אוהב ללכת את היד לתוכן. ואתה יודע בוודאות שאם תתגבר על הנחש, תקבל את המיליארד. בוודאות. לא, אתה לא יודע. כן, כן. אוקיי, אז מה אתה אומר? אתה אומר טענה אחרת, יש לך מקום שאתה יכול בוודאות לקבל, ואומרים לך אתה צריך לבחור אחד מהם. כן. אז אתה אומר, אז אתה מביא טענה אחרת. אתה אומר, יש לנו או בוודאות לקבל 100, או בוודאות להתאמץ ולקבל מיליארד. מה עדיף? אם אתה יודע בוודאות שתקבל את המיליארד, תתאמץ. אם בא לך, לא. יש בן אדם שיגיד, אני לא צריך מיליארד, אני בסך הכל לא רציתי לקבל בורק, אז מה אני אעשה מיליארד דולר? לא, סליחה, אני... טוב, אתה צודק, האנלוגיה היא לא נכונה. כי זה לא בוודאות. תראה, אם נגיד היית בטוח ב-100%, שאם עכשיו אתה קושר על יד תפילין, סוף פעם אתה מקבל מיליארד דולר. היית קושר תפילין, מה קושר תפילין? גם לעבוד בזה, נעבוד בזה. צודק, אתה לא יודע בוודאות שיש לך. יש אפשרות. אפשרות, יפה. אז תן את המשל מחדש. אוקיי, דלי אחד שיש בו 100, דלי שני יש בו נחש, ומתחת אולי יש מיליארד שקל. יפה. הנחש הוא הדליק. מה אתה לוקח? מה אתה לוקח? מה, אני לוקח את הנחש. באמת? באמת. יכול להיות שאתה מת. לא, לא אמרו שהנחש אתה מת. יכול להיות שהנחש מקיש אותך ואתה מת. לא, לא, אני לא אמרתי את זה, הנחש מקיש אותך, אתה לא מת. אז תסבול קצת ואולי תרוויח מיליארד. כן. אוקיי, אז בוא נסגלל את זה מחדש. לא, אז נחש דוגמה קשה מדי. וזה אמרתי, אמרתי קצנתי עם הנחש. לא, לא, אז מה זה דוגמה שלא נעים לך. יפה. אז נגיד לדוגמה, אומרים לך, תקשיב, אומרים לך, תקשיב, או שתיכנס לחדר הזה ותקבל 100 שקל בוודאות, או שתיכנס לחדר השני, תהיה שם שעה, ובסוף השעה נחליט אולי לתת לך מיליארד. כן. אבא, אני מוכן לוותר על המאה בשביל אולי להרוויח מיליארד. כן. נכון? אז איך זה קשור לאנלוגיה שלנו על התורה? כי אתה אומר, אוקיי, תראה, יש לי פה משהו. לא תורה, כל דעת. יהדות לצורך העניין, המצוות. לא, יכול להיות נצרות, וואטאבר. לא, אבל בסוף צריך להחליט אחד מהם, לא? האמת, על הדת כדת, על הדת כדת. בואו קודם כל נתחיל עם דת. תחליט, בואו נתחיל.
אתה אומר, תראה, לכל אחד יש תכלית, השאלה מה התכלית, הוא התכלית שלו לאכול פיצה, הוא התכלית שלו בגן עדן לסדר... אני אומר מעבר, בדיוק, מעבר לעולם, מעבר לפצילים. אוקיי, אז אתה אומר ככה, יש לנו פה אפשרות בוודאות לקבל 70 שנה של הנאה, גם לא יותר מדי, אבל הנאה כלשהי, או אפשרות אומר, בוא תוותר על ה-70 שנה האלה, יכול להיות שאחרי המוות אני מסדר לך משהו לנצח נצחים. אתה אומר, יכול להיות שווה לי על העסקה הזאת. זה לא יותר, אבל אומר, תתאמץ. כמו שאתה מתאמץ, נגיד, אתה מתאמץ. אבל זה גם לוותר, לא היית צריך לוותר בכלום. להתאמץ, כשאתה עובד, אתה מתאמץ. זה אותו דבר. אני עכשיו רוצה לנסוע לים בשבת. בן אדם רוצה לנסוע לים בשבת, הוא אומר, תקשיב, תתאפק. איך אבל בא לי, הוא אומר, תתאפק. נכון, וגם כשאתה רוצה לנסוע ביום יום לים, אתה לא נוסע את זה, כי אתה עובד. אתה אומר לעצמך, תתאפק, חכה ליום שישי. אבל פה אומרים לך, לא, אבל ביום שישי אתה בטוח תוכל לנסוע. פה אחרי המוות אולי תקבל גן עדן. זה שונה. פה אומרים לך, תקשיב, תתאפק, סוף שבוע אתה נוסע. פה אומרים לך, תתאפק, אחרי המוות אולי תקבל בונוס. אולי הפסדת. אבל לא בטוח שם שישי תוכל לנסוע לים, יכול שתמות לפני זה. נכון, אבל אם לא תמות, בטוח תיסע. נכון? פה גם אם תמות, אולי תיכנס לגן עדן, אולי לא. נכון. יפה. בוא ננסח את זה אחרי. נגיד שיש לך אפשרות לקבל 100 שקל בוודאות. או אפשרות להיכנס לחדר סגור, לשבת שם שעה שלמה. בוא ננסה אותם פשוט, יש לך שני דליים. דלי אחד, אתה מכניס את היד, אתה רואה את המוח שקוף, אתה רואה את המאה שקל, אתה מוציא. דלי שני, הוא מכוסה, ואומרים לך, או שיש בפנים מיליארד, או שאין כלום. מה אתה לוקח? בוא נגיד שאין אפילו להתאמץ, רק אפשרות להפסיד את המאה. בסדר? בוא נגיד שאפילו לא צריך להתאמץ, אתה לא צריך לסבול, אתה לא צריך להנחה שיקיש אותך, כלום. אתה מכניס את הדוש, רוצה את המיליארד או כלום, מה אתה מעדיף? מיליארד. מיליארד, למה? כי אתה אומר, אין לי בעיה להפסיד את המאה, בשביל הסיכוי להרוויח מיליארד, אני מוכן להפסיד מאה. איך אנחנו יודעים שאנשים עושים את זה ביום יום? כאן יש בינם, המלא לא טוב. למה אתה ממלא אותו? אתה אומר, אני מוכן להפסיד 1,000 שקל בשנה, 2,000 שקל בשנה, לא כמה שזה לא יהיה, תמורת האפשרות להתעשר, נכון? אז קודם כל אנחנו רואים ביום יום שאנשים עושים את זה. יפה, עכשיו, למה ביהדות, עכשיו, איך זה קשור לדעת, לצורך התפיסה הדתית, אתה אומר, אני יש לי פה הנאות מסוימות, אבל לעומתם הדת מבטיחה לי חיי נצח. נצח אולטימטיבי, במחיצתו של אלוהים, שזה טוב אולטימטיבי, שזה פה שזה שם. אז מה ההיגיון אומר? אתה טיפש אומר, בוא, מה עזב אותי מהגן עדן הזה, תן לי פה ליהנות. אבל אומרים לו, מה אתה טיפש? בוא תמלא לוטו. תראה, יש לך פה אפשרות, זה לא רק לוטו. יש לך פה טוב נצחי ואמיתי, כי בלוטו אתה אומר, מה יצא לי אם יהיה לי לוטו? עוד כסף, הרי גם יהיה לי כסף, יהיה לי חסרונות נוספים. לעומת זאת, פה מבטיחים לך להיות במחיצתו של אלוהים, שהוא כל יכול, שהוא הכי טוב, שהוא הטוב המוחלט, שהוא המושלם, שהוא השלמות, שהוא אמר שהוא יעשה לך טוב. לא שווה לך למלא את הכרטיס שאלוהים הנפיק אותו, ושאתה יודע שהוא טוב, ואתה יודע שיש לו אינטרס שהוא רוצה לעזור לך, הוא רוצה לעשות לך טוב, נכון? אז מה ההיגיון אומר? בהנחה שיש טוב ורע, לא בהנחה שאין טוב ורע. כי אתה יכול להגיד בבית מסוים, בסדר, אין טוב ורע, בכל מקרה בסוף יתקזז לי, לא ייתן לי כלום. אבל בוא נניח שיש טוב ורע, אז מה עדיף? עדיף לקחת את הכרטיס גירות של אלוהים, נכון? עדיף להשקיע את השם שלה, תמורת כרטיס גירות, נכון? איפה פעם באה בתיאוריה הזאת? מה הבעיה? שאתה לא באמת יודע את כל הדברים האלה. אתה לא באמת יודע מה אלוהים רוצה. עד הסוף תקשיב. אתה לא יודע מה אלוהים רוצה. אתה לא יודע למה הוא רוצה. אתה לא יודע מה מניע אותו, אתה לא יודע אם הוא באמת טוב, אתה לא יודע אם האינטרס שלו זה לעשות טוב, יכול להיות שהוא טוב, הוא רוצה לעשות רע. אז זה אחרי שבחרת כבר את ה-50%, אחרי שבחרת... לא, אני לא מסכים איתך, אני אסביר לך למה, לא איפה אתה טועה, אני אסביר לך. אתה מתכוון לומר משהו, אתה אומר, בהנחה שיש אלוהים, אתה אומר ככה, כל התיאוריות על אלוהים הם מתוך האמונה שאתה מסכים שיש אלוהים. זה נכון. אתה צריך לעשות את כל השיקולים, אתה קם בבוקר, אתה אומר כזה דבר, אני עכשיו רוצה לנסוע לים. אני יודע בוודאות שאם, אני לדוגמה רעב, אני יודע בוודאות שאם אני אוכל אני אהיה שבע. אני יודע גם בוודאות שעוד 3 שעות אני אהיה רעב עוד פעם, אבל אני יודע בוודאות שאם אני אוכל עכשיו אני שבע, זה ודאי לי, ואני יודע בוודאות שאם אני לא אוכל עכשיו אני רעב, זה ודאי. אלא מה? אני יודע שיכול להיות אופציה שיש אלוהים. עכשיו, בתוך האופציה של יש אלוהים, זה לא שיש לי רק או את זה, או את האופציה של הרעב שבע 3 שעות, או אופציה של חיי נצח הזה, כי זה לא ודאי לי שהוא טוב. לא ודאי לי, אני לא מתכוון לומר לא ודאי לי שאלהם קם, כי אלהם קם זה כבר בתוך האופציה. אבל בתוך האופציה שאלהם קם ובתוך האופציה שהתורה נכונה. בוא נניח שכל מה שכתוב בתורה זה אמת לאמיתה. מה זאת אומרת אמת לאמיתה? מבחינת העובדות. בוא נניח שעובדתית באמת היה מתן תורה. בוא נניח שעכשיו קורה מתן תורה, עכשיו, מחר בבוקר, קורה מתן תורה.
ובאמת יוצא אלוהים מהשמיים ומשנה את חוק הפיזיקה, וכל המדענים באים ומשתחווים לו ואומרים אמן, אמן, ואומרים לו תוכיח לנו, והוא מוכיח להם את הכל. ועדיין נגיד אני רוצה לנסוע להם בשבת, אני אסע להם. מה היגיון בזה? זה היגיון יכול להיות. אסביר לך למה, בוא נניח נגיד שעכשיו יש מתן תורה. האם אתה, מה אתה יכול להוכיח? אם עכשיו מתגלה אליך אלוהים, מה אתה יכול להוכיח? אז השאלה עצמה היא שגויה, כי אלוהים לא יכול להתגלות אליך. יכול להתגלות אליך משהו שתחשוב שהוא אלוהים. לו יצויר שעכשיו יהיה ברקים וקולות ורעמים וניסים ונפלאות, אתה יכול לדעת בוודאות שהיה ברקים, קולות, ניסים ונפלאות. שההגדרה של ניסים זה דברים שאתה לא יודע את הפירוש שלהם. האם אתה יכול להוכיח מכך שזה היה אלוהים? לא. אתה יכול לומר, אני יכול להביא לך מיליון עדים ששמעו מישהו שאומר אני אלוהים. זה אתה יכול להוכיח. האם אתה יכול להוכיח שזה שאמר שהוא אלוהים הוא אלוהים? איך אתה יכול להוכיח? אתה לא יודע. ונניח שהוא היה, אולי זה השטן, אולי זה מישהו אחר, אולי זה מתחזה של אלוהים. ונניח שזה היה אלוהים, אולי אלוהים שיחק משחק. ונניח שזה היה אלוהים והוא לא שיחק משחק, אולי גם אלוהים הוא יכול להיות מוגבלות. נגיד אתה תפגוש חייזר, יום אחד הוא יגיע חייזר, אתה תאמין שזה חייזר? מה ההגדרה של חייזר? מישהו שאתה לא מכיר אותו. אז כן, אני לא צריך להאמין, להגדרה שלו שהוא חייזר. בסדר, חייזר זה לא מתאמר, כאילו לא בן אדם. מישהו שהוא דמות שהוא... לא בן אדם, ניצור שהוא לא בן אדם. נו אז... אתה תאמין שזה חייזר? לא צריך להאמין, מצד הגדרתו הוא חייזר, הוא מוגדר כחייזר. בסדר, אני אומר, אבל אתה רואה אותו בעיניים, ועדיין אתה אומר, לא עבדו עליי. זה אומר שהחוש, תראה, השאלה במה זה כרוך. השאלה במה זה כרוך, אם עכשיו נגיד אני רואה אותו, אז אני יודע שהעיניים שלי רואות אותו. אבל אם נגיד בגלל שאני רואה אותו התחיל להיות לי רע ברגל, אני אגיד אולי זה אשליה. תלוי במה בתמורה. אז שוב, אז... אם אתה הולך במדבר ואתה צמא, ואתה רואה מרחוק פאטה מורגנה כזאת, בסדר? אתה רואה מים. אתה הולך למים או לא? כן. ואתה יודע שזה אשליה, אומרים לך אין שם מים. אה, אתה יודע את זה? אתה יודע, אבל אתה רואה את המים, אומרים לך אין שם מים. אתה הולך למים? ואתה רואה את מים. זאת אומרת, נכון שאני רואה, אבל אני יודע... שלא, אין שם מים, אז חבל לי להתאמץ, ללכת לשם. אבל אתה יודע, פה אתה לא יודע, זה העניין. שם, אומרים לך, תשמע, זה לא מים. כן, נכון. אתה סומך, אמרת, זה לא מים, אתה מדמיין. אוקיי, אז אני מאמין לו, בסדר? נכון. אוקיי, אבל פה אתה לא יודע, אין מישהו שיגיד לך... אבל באותו מידה, אבל באותו מידה שיכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה גם לא נכון. נכון, חוזר שוב לדמייה של הסטטיסטיקה. לא, אני אסביר למה אני מתכוון. כשאני אומר, יכול להיות שזה לא נכון, אני לא מתכוון למה יכול להיות שהסיפור לא נכון. יכול להיות שגם אם הוא נכון, הפירוש שלו לא נכון. נכון, אבל עדיין יש סיכוי שהוא כן נכון. אבל יש גם סיכוי שהוא לא נכון. בסדר, עדיין הסיכוי קיים, אז עדיין עדיף להפעיל. אני מבין, אתה אומר, תראה, יכול להיות, אתה אומר כזה דבר, כל פעם שאני אגיד אולי זה לא נכון, אתה תגיד, זה משוקלל באופציה של אולי לא תרוויח את המיליארד, אבל עדיין יש את האופציה שכן תרוויח את המיליארד. יפה, נכון? אתה אומר כזה דבר, בוא נגיד שיש סיפור מתן תורה. זה מה שנקרא בסטטיסטיקה, בהינתן שכבר יש אלוהים. יש לי תפיסה איטית, אבל מהירה יחסית. תסתכל, תראה. אתה אומר כזה דבר. אתה אומר, כל פעם שאני אגיד לך, מי אמר, אולי זה לא, אולי זה לא. תגיד לי, אין בעיה, זה משוקלל, לקחנו את זה בחשבון, באופציה של ה-50% שאין מיליארד בטבע. נכון? יפה. אבל פה מה שאתה לא, מה שאתה מפסס, זה סיפור שזה דוגמה אחרת. זה דוגמה כזאת. יש לך 100 שקל. תראה, אם יש לך או אפשרות להוציא 100, או אפשרות להרוויח מיליארד. מה אתה לוקח? מיליארד. אבל אם יש לך את האופציה של המיליארד, אבל אם יש לך אופציה אחרת, יש לך אפשרות להרוויח 100 שקל, ואם אתה לא לוקח את ה-100 שקל, זה אומר שהפסדת 100 שקל בטוח, ואופציה נוספת, להכניס את היד לקופסה ריקה, ואז יש אחת בשתי אפשרויות. אפשרות אחת שאין בה כלום, אפשרות אחת שיוצא שטר שאומר, קיבלת מיליארד דולר, אפשרות שנייה שאומר, רצה שטר, אתה חייב מיליארד דולר. מה אתה לוקח אז? איזה אומרים לך, אתה מכניס את היד, ואו שלא יהיה בו כלום, או שיהיה כתוב בו, זכית ברכותינו, זכית במיליארד דולר, או שיהיה כתוב, הלך עליך, עכשיו אתה חייב מיליארד דולר למערכת, ואתה עד יומך האחרון, תשלם את זה. אתה עדיין, מה אתה לוקח? אתה לוקח את הוודאי 100 שקל, או אתה אולי להרוויח מיליארד, אולי להפסיד מיליארד? למה יש לי 1 מיליארד? איפה, בנלוג, יש את האפשרות הזאת? אני אחר כך אמצא לך את האנלוג, בוא נסכים. אנחנו נסביר לך. אם יש את האופציה הזאת, אז נכון, אז אני לא הולך לזה. למה? כדי, פה אני בטוח מרוויח 100, ואם אני לא לוקח, אני בטוח מפסיד 100. פה אני אולי מרוויח מיליארד, אבל אני גם אולי מפסיד מיליארד. מה עדיף? יפה. עכשיו אני טוען שאתה פספסת משהו. בכל פעם שאני אמרתי, אולי הסיפור לא נכון בפירוש, אני אגיד, אולי מתן תורה, אולי זה לא אלוהים. אבל בסדר, נו, אז מה, זה לא אופציה שלא יקבל מיליארד, אבל עדיין אם זה לא אלוהים, אם זה כן אלוהים, קיבלתי מיליארד, אם לא, לא קרה כלום. נכון. אבל זה לא נכון, יש גם את האופציה הפוכה. כי אם זה לא אלוהים וזה השטן, אתה תקבל עונש.
כי אם אלוהים הוא רע, הוא יעניש אותך על זה שעשית את המצוות. כן. גם זו אופציה. נכון. ואת זה אתה לא יכול להוכיח שאין את האופציה הזאת. האם יכול להיות אופציה שאלוהים עשה, נתן את התורה בשביל לנסות אותך? בשביל לבדוק אם אתה תקשיב למצוות או לא? אלוהים אמר, תראה, אני טוב. כל מה שאני עושה זה בסדר. אני אעשה להם ניסיון, אני אגיד להם, תקשיבו, את זה מותר וזה אסור, ואני אבדוק מי יפול במלכודת. אם מישהו יחשוב שאם הוא יעשה משהו מסוים, אני אתן לו עונש, על זה שהוא חשב את זה אני אתן לו עונש. ואם מישהו יגיד, לא, אין מצב, אלוהים הוא טוב, אין מצב שהוא יעשה לי רע אם אני אעשה דבר מסוים, והוא יעשה עבירות, אני אתן לו שכר יותר גדול, כמו אבא. כן. אלוהים אמר כזה דבר, איך אני אבדוק מי באמת אוהב אותי ומי לא? מי באמת מעריך, מי באמת חושב שאני טוב ומי לא? אמר, אני אתן תורה. אני אעשה להם מלכודת, אני אגיד להם, תקשיבו, אתם יודעים, מי שיקשיב למצוות אני אתן לו שכר, מי שלא אני אתן לו עונש. אז בעצם אלוהים משחק אותה כאילו לא מספיק טוב, כי אם אתה מספיק טוב, למה לתת עונש? הרי אתה כל יכול, ואתה טוב, למה להציב חוקים? ואתה כל יכול, אז יבוא הטיפש ויגיד לא, כי אתה ביישן, ואלוהים לא רוצה לעשות לך טוב, כי אתה תתבייש. אלוהים אומר, מי זה הפסיכי שמאמין לזה? מה, הוא לא קולט שאני כל יכול ואני יכול לעשות לתת לו טוב בלי להתבייש? מה, הוא לא קולט את זה? אז אלוהים אומר, אני אעשה מלכודת, אני אתן לה את המצוות. נניח שזה אלוהים, אני אתן לה את המצוות. ומי שיעשה את המצוות, אני אדפוק אותו אחר כך. למה? כי הוא מרד בי. כי הוא באמת חשב שאני מעדיף דבר מסוים ולא דבר אחר. הרי מהיבט מסוים, מהיבט מסוים, כל התפיסה של המצוות היא סוג של כפירה באלוהים, כי אתה בעצם חושב שהוא רע. אתה חושב שהוא גם רע, אתה חושב שהוא מוגבל ביכולות שלו, כי אם הוא לא מוגבל ביכולות שלו, אז למה אתה צריך לעשות מצוות? הוא יותר לך טוב בכל מקרה אם הוא טוב. דבר נוסף, כל התפיסה של המצוות מבוססת על בחירה. ובחירה זה ההפך של ידיעה. זאת אומרת שאלוהים אומר, אני אבדוק מי הטיפש שחושב שהוא יכול לעשות בשבילי משהו. זה כמו נגיד המלך בא ואומר, אני רוצה תאספו לי צדקה. אז המלך אומר, בוא נראה מי הטיפש שעכשיו נתן לי צדקה. המלך אומר, מה, אתה חשבת נתן לי צדקה, עכשיו אתה מקבל גזר דמיו. גזר דמיו, ואתה אומר, אבל מה, אבל רציתי לעזור לך. הוא אומר, העזרה שלך זה ביזוי למלכות. היית צריך להגיד לי, אדוני המלך, אתה מלך, ואתה לא צריך שום דבר, ואתה לא תעבוד עלינו, ואנחנו יודעים שיש לך הכל, וכל מה שיש לנו זה שלך, ואתה לא צריך אותה כאילו אתה צריך משהו מאיתנו. אם אלוהים יעשה את זה דבר, אז הוא לא יעשה את זה בצורה... הנה, עכשיו אתה תחליט לאלוהים איך הוא צריך לעשות. לא, אתה אומר, אתה אמרת, שאלוהים יעשה מסוג של מבחן. לראות מי עושה את המצוות, ואז הוא כאילו הטיפש שיקן עושה את המצוות, אוקיי? לא, ויקבל לו... אבל מה האלטרנטיבה של הבן אדם? האלטרנטיבה זה לעשות, לאכול משתה כי מחר נמות, נכון? לא. אלוהים לא יעשה את האופציה הקלה בתור האופציה של כאילו שהוא רוצה. הרי מה המבחן פה? מה המבחן, היית אומר שמבחן של אלוהים, נכון? אתה קודם כל תחליט לאלוהים איך לעשות מבחנים, אני לא יודע... אתה אמרת שאלוהים עושה מבחן, של אופציה. לא, אמרתי שאלוהים עושה, איפה? אמרתי שאלוהים מניפולציה, אמרתי זה אופציה. נכון, אז אני אומר, בוא ניקח את האופציה, אותה האופציה, אני אומר, אני אומר שאותה האופציה, לא הגיונית, מה שאתה אומר, שאתה אומר. לך. לא הגיונית לי. למה לא הגיוני לך? לא הגיוני שאלוהים עושה מבחן, איזה מה, איזה חלק לא הגיוני לך? לא הגיוני שאלוהים עושה מבחן כזה, אתה תחליט לאלוהים איזה מבחן הוא צריך לעשות. אבל איזה שני החלטת שאלוהים עושה מבחן של... המבחן הזה לא מספיק קשה או לא מספיק קל? לא מספיק קשה. לא מספיק קשה, תראה כמה אנשים נפלו במלכודת. אומר לו לא מספיק קשה, אפילו עם מלכודת כזאת אנשים נפלו. אומרים לו, תקשיב, אתה אוכל את זה ביום כיפור, אתה בטוח רעב, אם אתה אוכל אתה בטוח שבע, הוא בכל זאת נפל במלכודת. אומר, לא, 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 יש איזה אלוהים שעשיתי לו עבירות והוא צריך לכפר לי. אפילו בזה תראה כמה אנשים נופלים. אתה רוצה לעשות את המבחן יותר קשה? אבל זה הקטע שהרוב לא נופלים לזה. אתה אומר, למה אלוהים לא מכשיל את כולם, כאילו? לא. אני אומר, אם אתה רואה שבסופו של דבר, הרוב, הולכים לאפשרות שלא נפלים. אז לא אומרים אותך, אתה מפריע לך שאנשים לא נכשלים במבחן? לא מספיק לך שיש כמה שנכשלים? זה נתפס יותר קשה לעמוד במבחן, נכון? אתה נפלת במבחן. אני? נפלתי. יפה, אז מה אתה רוצה? אתה אומר, לא, עשיתי לך מאוד יותר קשה. נכון, אבל ליפול במבחן זה... לא, לשיטתי לפי האופציה הזאת. לפי האופציה הזאת, כן. ליפול במבחן אמור להיות החלק הקשה. מי החליט לך? אלוהים רצה לעשות מבחן קל. לא קרה לשם מורה עוזר ועושה מבחן קל בשביל כאילו מבחן? אז זה לא מבחן. בהגדר זה לא מבחן. אז הוא עושה משחק. משחקון. לא אמרתי, הוא עושה מבחן אולטימטיבי. בסדר? אמרתי, עשה משחקון. אוקיי. מי החליט מה צריכה לבחרת לך? עכשיו אני שואל שאלה, נניח שאלוהים בא ואומר לך, אני לא עושה מבחן, אני מתכוון לזה ברצינות. ואם אתה תעשה מצוות, אתה תיכנס לגיהנום, ואם לא לגיהנום, נניח. אז מה אתה אומר? אבל הוא אומר, אני לא צוחק איתכם, וזה. אז מה אם הוא אומר? אתה יודע שהוא מתכוון ברצינות? עכשיו תגיד לי, אבל איך יכול להיות? למה שאלוהים יגיד משהו ולא יתכוון אליו, נכון? ואז אתה תשאל את השאלה הפוכה, ולמה שאלוהים יגיד משהו ויתכוון אליו? ולמה שאלוהים בכלל יעשה משהו? אתה לא יודע. אז אם אתה לא יודע למה שאלוהים בכלל יעשה משהו,
אז מניין לך שאם הוא עושה משהו, לא מתכוון להפך? אבל זה שוב, אחת מההסתעפויות של הלזכות בחצי מיליארד. לא נכון, לא נכון. אתה אומר שקיים אלוהים, זה ההסתעפות להפסיד עם חצי מיליארד. זה נתן לך מצוות, ויש לו מטרה מסוימת שתעבוד אותו. לא, זה כבר אתה, זה התוספת שלו. אבל זה אחת מההסתעפויות, זה שוב, יש את האופציה לזכות במיליארד, נכון? יש דלי עם 100, הפסדת, הרווחת. יש דלי שיכול להיות שיש שם פתק עם המילה מיליארד. נכון, אבל אם אתה תוך מינוס מיליארד וקלוס מיליארד. זה כלום, ויכול להיות. זה כלום, ויכול להיות. לא. למה? כי אתה מנסה לחשוב שזה או יכול להיות שהתורה לא נכונה, או יכול להיות שהיא נכונה. לא, למה? יכול להיות, זה בהינתן ש... יש אופציה שאתה תעשה את זה ותקבל עונש, אתה מבין את זה? אתה מבין שיכול להיות... לא, הרגע ראינו שלא. איך ראינו שלא? כי אמרנו שאם זה מבחן הפוך, אוקיי? אז המבחן ההפוך, הוא נעשה בצורה שבמקום שאנחנו נמצאים בו, במציאות שאנחנו נמצאים בו, החלק היותר קל, לעמוד יותר קל לעמוד לך. אלוהים רצה לתת לך טיפים, רצה לרמוז לך, תקשיב, תקשיב, כאילו אלוהים רצה לתת לך את הרמז שתעמוד במבחן, כדי שיהיה לך טוב גם פה וגם שם. ויש אנשים, מצערנו הרב, תינוקות שנשבו, שנכשלים במבחן, והם לאורך שנים כבר מחזיקים בדעה של אלוהים הוא רע, ושאם יעשו משהו רע, הם יקבלו עונש. עדיין, הוא מגדיר את זה כמבחן, ואם זה מבחן, אז האנשים האלה, התחושה שלהם, אלה שנופלים במבחן, נכון. התחושה שלהם קשה, שכאילו שהם עומדים במבחן, ואלה שלא נופלים, התחושה שלהם שזה לא מבחן בכלל, שזה כיף. לא נכון, יש הרבה אנשים שיש להם ספקות, אולי התורה נכונה, והם בכל זאת מתגברים על יצרה המרה, ואומרים, לא, היא לא נכונה, היא לא יכול להיות, אלוהים הוא טוב, והוא יעשה לי רק טוב, אין מצב שידפוק אותי כי עשיתי עבירות. הם עומדים במבחן הזה כל יום מחדש. כל פעם שהרבי מאיים עליו ואומר לו, תקשיב, יש גיהנום, הוא אומר, לא נכון, לא נכון, זה השטן. האמת היא שאם אני אלך לים, אני אעשה את מה שאני רוצה, ואלוהים יאהב אותי על זה. לא יכול להיות שאלוהים יעשה לי רע על שעשיתי את מה שאני רוצה. יש אנשים שמתמודדים מהיצר הזה יום יום. דבר נוסף, נגיד שאלוהים בא, ותראה, אם יש מישהו שאומר, אני אתן לך כסף, אתה חושב שהוא ייתן לך כסף? אם מישהו אומר, אני אתן לך כסף, זה אומר שהוא ייתן לך כסף? יפה. אם מישהו אומר, אני אתן לך כסף, ואתה מבין את האינטרס שלו לתת לך כסף, יש יותר סיכוי שהוא ייתן לך כסף? יפה. עכשיו, אם יש מישהו שאומר, אני אתן לך כסף, אתה לא יודע למה הוא אמר את זה. מאוד יכול להיות שהוא מנסה לדפוק אותך, נכון? אתה לא יודע, אבל הוא אמר, אז מה אם הוא אמר? אני לא יודע מה האינטרס שלו. טוב, אלוהים לצורך העניין אומר, תקשיב, אתה תעשה מצוות, ואני אתן לך גן עדן. אתה יודע מה האינטרס שלו? אתה יודע מה זה נותן לו? אתה לא יודע מה זה נותן לו. מה זה נותן לו? שיהיה לו טוב, טוב דרכו להיטיב. באמת, ולמה אלוהים רוצה להיטיב? ולמה אלוהים החליט שטוב דרכו להיטיב? מי ברא את החוק שאומר טוב דרכו להיטיב? אלוהים, נכון? הוא יכל גם לברוא חוק אחר שאומר טוב דרכו להרע? הוא יכל לברוא חוק שאומר טוב דרכו לא להיטיב ולא להרע? אני אומר שאני לא מבין את הכיוון שאתה מציע לדבר. הכיוון שאומר שמאוד יכול להיות... באנלוגיה, במשל... אבל יכול להיות שאלוהים... לא, אני בא לומר שבו... שאין אלוהים, אני חושב שיש אלוהים ושיש לך מיליארד. תן לסיים את האנלוגיה. לא, אבל יש את האופציה שיש אלוהים ושאתה תקבל מינוס מיליארד על זה שעשית את המצוות. יש אופציה שאלוהים הוא רע ושרע דרכו להרע. או שאלוהים הוא טוב, וטוב דרכו להרע. או שאלוהים הוא טוב, ובסופו של דבר הוא בוחר מה שבא לו בלי להיות תלוי במה שהוא אמר קודם. יש הרבה מאוד אופציות. יכול להיות שאלוהים הוא טוב שדרכו להיטיב, ושהוא אמת, ושהוא איש אמת, והוא יגיד את האמת, ואז יכול להיות שהוא יכניס אותך לגן עדן. מאוד יכול להיות אופציה נוספת. יכול להיות שאלוהים הוא רע. יכול להיות שיש עוד אלוהים, או שיש אלוהים הוא בכלל רע, והוא עשה את כל הסיפור הזה עם המצוות כדי לדפוק אותך. יכול להיות אופציה של אם הוא טוב, וטוב דרכו להרע. יכול להיות שבסופו של דבר אלוהים, בסוף שהוא יצטרך להחליט גנום וגן עדן, הוא החליט לפי מה שבא לו. אבל אז יבוא הבן אדם ויגיד, אבל זה לא הגיוני, זה לא הגיוני שאלוהים יברא את זה, יעשה את זה, וייתן את המצוות ואת כל זה סתם. אבל נשאל אותו, באמת? אז למה אלוהים עשה את כל זה? כי ככה וככה וככה וככה, ולמה הוא עשה את כל זה? כי ככה וככה, ולמה הוא עשה את כל זה? לא יודע. ככה, סתם. זאת אומרת שמבחינה לוגית, הגיוני לומר, שאלוהים נתן את כל התורה והמצוות כדי לדפוק אותך, למרות שאתה לא מבין למה שהוא יעשה כזה דבר, כי גם למה שהוא יעשה לך טוב, אתה לא מבין למה שהוא יעשה לך. הרי אתה לא באמת מבין מה האינטרס, אלא מה? אתה מעדיף לחשוב שהוא טוב שרוצה לעשות לך טוב, אז זה נראה לך יותר הגיוני. יש לבן אדם העדפה לחשוב שאלוהים הוא טוב ושאלוהים רוצה לעשות לו טוב. זו העדפה בסיסית. אז הוא אומר, זה יותר הגיוני, אבל מה הגיוני שאלוהים יהיה רע שידפוק אותי? מה הגיוני? כמו שאמרנו מכל, שאם אדם יש לו אינטרס לתת לך כסף, אז אתה לא תאמין שהוא ייתן לך את הכסף. אם אתה חושב שיש לו אינטרס, נכון. אבל אם אתה לא יודע מה האינטרס, הוא אומר, אני אתן לך. אם הוא עשה לך ניסים, אלוהים עשה לך ניסים, ועשה לך ככה, וככה. בשביל לדפוק אותך. הכל בשביל לרמות אותך ולדפוק אותך. הכל מלכודת להכניס אותך לגיהנום, לעונש נצחי לנצח נצחים.
אתה אומר, אבל איזה היגיון יכול להיות שאלוהים ייתן תורה, יגיד, אני אלוהים, וייתן את התורה, ובכל זאת ידפוק אותך בסוף, איזה היגיון? באמת זה לא הגיוני. ומה ההיגיון שהוא ייתן את התורה, ויתגלה לך, אני אלוהים, וייתן לך מצחר בסוף? מה ההיגיון? כי זה הגיוני שהוא יעשה לי טוב. למה זה הגיוני שהוא עושה לך טוב? כי אלוהים הוא טוב, באמת, מי החליט? ולמה שהוא יהיה טוב? כי הוא טוב, הוא חייב להיות טוב. הוא לא חייב להיות טוב, אז מי אמר שהוא טוב? אז הוא ברא את הטוב, נכון? אז למה הוא החליט שהוא טוב? למה הוא החליט שהוא לא טוב? ואם הוא לא טוב ולא רע? הוא מחוץ לטוב ולרע. הוא חייב להיות טוב, אז יש אלוהים אחר. אז מי ברא את הרע? אם האלוהים אולטימטיב הוא רק טוב, איך נהיה רע? לא, אז אלוהים אולטימטיב הוא גם טוב וגם, אבל הוא ברא את הטוב, הטוב הרע זה אצלנו. אז הוא עצמו הוא לא טוב ולא רע, אז אם הוא לא טוב ולא רע, אז מי החליט שהוא צריך להיות טוב? אני בא לומר, תקשיב, זה לא אופציה של או תפסיד 100 שקל, או תרוויח 100 שקל, או באופציה השנייה, או לא יקרה לך כלום, או תרוויח מיליארד. יש גם אופציה שתפסיד מיליארד. כי אלוהים לצורך חינם זה מערכת סגורה שאין לך הבנה לגביה. אתה לא באמת מבין מה הוא רוצה, אתה לא באמת מבין איך הוא עושה דברים, אתה לא באמת מבין איך הוא פועל. ואם יש מערכת אקראית ואתה משחק עם מערכת אקראית, אין שום אם אתה בטוח שאלוהים לצורך חינם, המערכת שלו ביחס לתפיסה שלנו היא אקראית. מאחר שאתה לא מבין את הרציונל שלו, אף אחד הרי לא מבין את הסיבה האמיתית שבגלל אלוהים ברא את העולם, ולמה באמת, אף אחד לא מבין את הרצון שלו, ולכן מבחינתם זה מערכת אקראית. מאחר שזה מערכת אקראית, אז אם מערכת אקראית מוציאה לך אאוטפוט שאומר, אם תלך ימינה יקרה ככה וככה, והיא חוזרת על זה 1,000 פעמים, אבל אתה יודע שזה מערכת אקראית. אז זה לא אומר לך שום דבר, אז מה מערכת אקראית אמרה את זה? אבל יכול להיות שתכף יבוא הפוך. עוד פעם, אם אתה רואה את אלוהים כמשהו סיבתי, שהוא לפי הלוגיקה שלך, אתה אומר, תראה, אני לא הייתי הולך ובורא מישהו ומתעלל בו בזה וזה. אבל אם אתה מעמיק בדבר, קודם כל מאוד יכול להיות שגם אתה כבן אדם, אנשים גם מתעללים בבעלי חיים, איזה טוב זה עושה להם. אז אולי אלוהים הוא בדיוק שייך לז'אנר של אלה שמתעללים בבעלי חיים. הוא לא אמר, אני אקח עם להתעלל בו. כמו שבכל כיתה בוחרים מישהו להתעלל בו, אולי אלוהים אמר, אני צריך לבחור איזה עם להתעלל בו. ואם הוא בחר את היהודים, אמר, אני אתן לקוקוים האלה משימות, כמו שאומר לו, תשמור על הברז שלא יברח. אתה עזוב עזוב, אתה שמה, בבקשה, בשבת, אל תיסע. יום ראשון תורא את החיה, תפוס אותה, שחוט אותה, תקשור אחלה ליד. כך אמר, אני אתפוס איזה ככה, איזה קומץ, שאני אתעלל בהם ככה, שאני אתעלל בשביל המשחק, בשביל הגימיק הזה. גימיק, יכול להיות שהוא החליט את זה. והם פתוחים, ואולי זה לא. עכשיו, אבל מאחר שאלוהים זה מערכת אקראית, בוא נניח שהוא אקראי, הוא מחוץ לשכל שאנחנו לא יכולים להבין אותו, כי אם אתה תשאל, ולמה הוא טוב, ולמה זה, לא יודע. אני חושב שזה מערכת אקראית, ומערכת אקראית מוציאה לך אאוטפוט, בבקשה תעשה ככה, אם ככה, יקרה ככה. אז מה, אבל זה מערכת אקראית, הרי אנחנו לא יודעים בסוף לפי מה הוא יחליט. ואז יבוא הרבי ויגיד, כן, אבל יש אנשים שבאו מגן עדן ואמרו שטוב להם, ובאו מגן עדן ואמרו שרע להם, נגיד, אבל זה לא נכון. יש אנשים שבאו ואמרו שהם חוו דברים מסוימים שהם חוו אותם כרע, ואמרו, אנשים אחרים חוו אותם כטוב, איך אתה יודע מה יהיה אחר כך? ואולי אחרי שבוע זה מתהפך הכל. נניח, בלי להיכנס בכלל לזה שזה לא יכול להיות, שלאורך זמן לא יכול להיות לך טוב בלי רע, ותוך רע לא יכול לך בלי טוב. נניח שזה נכון, אבל איך אתה יודע שהם שבוע אחרי שהם מתו, שזה לא יתחלף? אתה אומר, אבל למה שזה יתחלף? ואני אגיד לך, ולמה שזה יישאר? כי הגיוני שזה יישאר. אתה רוצה לחשוב שהגיוני שזה יישאר, אבל אלוהים לא מחויב לכלום. אלוהים יכול להגיד לך א' ולעשות ג', הוא לא מחויב לך לכלום. מה שאני מנסה לומר, ואם תרצה נתבונן בזה פעם נוספת, תתבונן בזה, זה לא, זה, יש לך פה ודאי, מבחינתי יש לך פה ודאי וספק, יש לך ודאי של כרגע או שאני מרוויח את הארוחה, או שאני נשאר רעב, מול ספק שאולי מישהו יצ'פר אותי מחר בהרבה מאוד שוברים בחינם, או שמחר הוא יקנוס אותי באיזה משהו, או שלא יקרה כלום. מה עדיף? את הוודאי. עכשיו, הרבי מעדיף לחשוב שיש לו אופציה של חיי נצח. אז הוא מעדיף לחשוב שאין לו אופציה של סבל נצחי. אז הוא יציג לך רק את האופציה ש... תראה, אם יש אלוהים, אז בטוח שהוא טוב, בטוח שהוא דרכו להטיב, בטוח שהוא רוצה לעשות לי טוב, בטוח שהוא התכוון לזה ברצינות, בטוח ש... עכשיו, ובתוך זה לא הוספנו את כל שאר הספקות. נניח שאלוהים נתן את התורה והוא טוב והוא רוצה להטיב, אבל מי אמר שהמצוות נכונות ומי אמר שהפירושים נכונים? אולי זה פירוש לא נכון ומי שעשה אותו יקבל רע? אתה לא יכול לדעת. ואולי בכלל מישהו אחר צדק, ואולי יש שלושה אלוהים, הרי אתה לא באמת יודע מי ברא אותו, אז אולי יש שלושה, וזה מחוץ לשכל, אז אולי מחוץ לשכל יש שלושה אלוהים. הרי זה מחוץ לשכל, נכון? הרי אלוהים הוא מחוץ לתפיסה שלנו, אז אולי מחוץ לתפיסה אלוהים יש שלושה, ואולי יש שם היררכיה אחרת, ומי שקשיב לאלוהים הזה, אלוהים אחר ידפוק אותו. אתה לא יודע, כי זה מחוץ לשכל. אתה אומר, לא, אבל לא יכול להיות שיש שלושה אלוהים, באמת? אבל זה מחוץ לשכל, אולי מחוץ לשכל יש שלושה.
הרי בסופו של דבר שאתה מגיע לאלוהים, אתה אומר, זה מחוץ לשכל, זה מחוץ לזמן ולמקום, נסגר במינתנו. אז זה מחוץ לשכל, אז אתה לא יכול לדעת שום דבר בוודאות. אולי כל מה שהוא אומר הוא מתכוון ההפך, אולי זה ככה, אולי זה ככה. לכן זה לא אולי אין כלום או יש שכר, או זה אולי אין כלום, אולי יש שכר ואולי יש עונש. לכל שתוסיף את הנושא של טוב ורע. מה זה טוב ורע? שמצד האמת לא יכול להיות בכלל טוב ורע מוחלט, כי לאורך זמן לא יכול להיות לך טוב. אם אין לך טוב צריך שיהיה לך רע, ואם אלוהים לא טוב הוא בכלל לא הבורא אותך מלך התחילה, ומי אמר שאלוהים טוב לו. עד מלא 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 שיקולים. הסבירות של שהיא תולך לאופציה שיש אלוהים, הסבירות שהוא טוב ואתה לך שכר לומר את זה שהוא יפוג אותך, זה אותה סבירות? כן, מצד האמת כן. מצד משאלת הלב שלך לא. מצד האמת כן. מה לעשות? מצד האמת, אם אתה תחשוב בשכל ישר, איזה אינטרסים יכולים להיות לאלוהים לעשות לי טוב, ואיזה אינטרסים יכולים להיות לאלוהים לעשות לי רע. אתה תראה שזה בדיוק אותו כמות אינטרסים. ואם היית יודע שאלוהים הוא גם רע בדיוק כמו שהוא טוב, ושהוא גם הגיוני בדיוק כמו שהוא לא הגיוני, ושהוא גם מחויב למה שהוא אמר בדיוק כמו שהוא לא מחויב למה שהוא אמר, אלוהים יכול להגיד, תקשיב, הכל נכון ועכשיו בא לי הפוך, מה תעשה? תגיד לו, אבל הבטחת לי, אבל הבטחת לי. אתה חושב שזה מעניין אותו? תגיד לו, אבל הרבי אמר לי, אני אתחלך לרבי, תתבע אותי. מה אכפת לו בכלל, מה הרבי אמר? תגיד לך, אבל ראיתי בסרט, האמת שחזר. אתה לא קולט שעבדתי לך, אתה חושב שאני חייב לך משהו בכלל, עכשיו אני רוצה הפוך, מה תעשה? הוא יכול לשנות את דעתו. אבל בן אדם אומר, אבל לא הגיוני שאלוהים יפעל בצורה כזאת, נכון? עכשיו, אלוהים ברת עולם יש מהם? כן. יש לזה איזה היגיון? לא. אתה מבין את ההיגיון? לא. למה הוא ברא? כי כך הוא רצה נקודה. למרות שזה לא הגיוני, למרות שזה לא אפשר, הוא ברא את העולם משמעם. אז אתה כבר יודע שמדובר פה במישהו שעושה דברים לא הגיוניים. אתה כבר יודע שמדובר פה במישהו שעושה דברים שהם נגד השכל שלך. אז אם מישהו עושה דברים שהם נגד השכל שלך, וכל הקיום שלך תלוי במשהו שהוא נגד השכל שלך, למה אתה חושב שהתורה חייבת שהוא חייב ושהוא מחויב למשהו? זאת אומרת, אבל מה ההיגיון של אלוהים יעשה דבר ויפעל ההפך? זה לא הגיוני. אבל כל העולם מושתת על קיום לא הגיוני. כל העולם מושתת על יש מעין שזה פעולה לא הגיונית. אז אם אלוהים אמר, אני רוצה, אם האלוהים מסוגל לקחת אין ולהפוך אותו ליש, כי ככה בא לו, אז הוא גם יכול באותו מידה לקחת את התורה ולהגיד לך, למרות שזה, יש למטה כוכבית שלא התחשק לי לציין את הפרטים האלה, והיית צריך לשאול, לא ברר אתה תאכל אותה. אז למה הוא מותר לעשות את כל העלילה? מה? למה הוא טרח לעשות את כל העלילה? למה הוא טרח לברוא את העולם בשמיהן? למה הוא טרח לברוא את העולם? כי הרי אתה עושה פה מניפולציה, אתה אומר, תראה, אם נגיד שזה אמיתי, אז ברור למה הוא עושה את העלילה. אם נגיד שזה משחק, לא ברור למה הוא עושה את העלילה, למה הוא טרח? תגיד לי, ואם הוא רוצה להכניס אותך לגן עדן, למה הוא טרח? הוא לא יכול ישר לברוא גן עדן. הוא לא יכול פשוט ישר לעשות מציאות אולטימטיבית שבה יש לך גן עדן ואתה לא מתבייש לקבל שכר. זה חלק מהמבחן. לא, אתה לא יכול להגיד מה הפוך. למה? הוא בחן אותך לבדוק אם אתה תיפול במלכודת ותיכנס לגיהנום, או שאתה תגיד לא נכון, התורה לא נכונה, ואז תקבל גן עדן. ברור שזה לא מסתדר, אתה מעדיף שזה לא יהיה נכון. בסדר, אז אותה... עכשיו יבוא הרבי, יבוא הרבי ויגיד... שנייה. יבוא הרבי ויגיד... תראה, יבוא הרבי ויגיד על מה שאני אומר, תראה, אבל כל מה שאתה אומר, אתה אומר כי יש לך אינטרס, כי אתה רוצה לנסוע לים בשבת. קודם כל, נכון. נגיד שיש לי אינטרס לנסוע לים בשבת, האם זה אומר שמה שאני אומר זה לא נכון? נגיד שאתה רעב עכשיו, אתה תרצה לאכול, מישהו איתך, אתה יודע למה אתה אומר שכדאי לאכול? כי יש לך אינטרס, כי אתה רעב. נכון, ועדיין כדאי לאכול, כאילו, מה הקשר? זה שיש לי אינטרס, זה לא מעלה ולא מוריד, האם מה שאני אומר זה אמת או לא, זה דבר ראשון. לא, אני אומר, תראו של המבחן. דבר שני, תן לי להוסיף עוד טענה, בסדר, דבר שני, תן לי להוסיף עוד טענה ברמה הלוגית. מצד שני, גם הרב יש לו אינטרס, אתה יודע למה אתה אומר שמה שאני אומר זה לא נכון? כי לך יש אינטרס, כי אתה לא מצליח ליהנות בחיים. אתה אומר, עזוב, אני לא מצליח ליהנות בחיים, אז בוא נחליט שהחיים האלה לא משנים, ומה שקורה זה מה שאחרי המוות. אני אגיד לרבי, רבי, שאתה שומר מצוות יותר טוב לך? ברוך שיותר טוב לי. אתה רואה, גם לך יש אינטרס להביא את התורה נכונה. לא, אבל היא באמת נכונה, זה לא קשור לאינטרס. לא, לא. יש לך אינטרס. הרי הוא חושב שלשמור מצוות זה עושה לו, עושה אותו מאושר, נכון? אז גם הוא יש לו אינטרס להביא את התורה נכונה. בדיוק כמו שלי יש אינטרס ללכת לים, לא יש אינטרס לשמור מצוות. לשנינו זה עושה טוב. כן, אבל מה שהוא עושה פה, בעולם הזה, הוא יותר קשה. אז מה? יותר קשה. יש אחד שעובד בלאסוף פחי אשפה, אחד שעובד בהייטק. מה אתה מעדיף להיות? אתה קשה או הקל? אתה לא טיפוס שמחפש פתרונות קלים, יש לך אפשרות לפתור מה בקלות או בקושי. מה אתה לוקח? אתה לא קשה. אז הייתי את הקשה. באמת.
את ה... מה, לא יודעת מה קשה, אבל... מה אתה בא להגיד בזה? מה אתה בא להגיד בזה? אני מבין את הקשה, שייתן לי יותר. אז מה אתה בא להגיד בזה עכשיו? אז... אבל מי החליט שאם תעשה עבודה יותר קשה, תקבל יותר? מה, לא יכול להיות הוא שעובד בהשפע כל יום מרוויח פחות מהוא שמסתלבט? לא יכול להיות. אתה לא יודע שמי שמחפש לעבוד לא מרוויח כסף, מי שחפש הרבה כסף לא עובד הרבה פעמים, אתה לא יודע את זה. מה קשור? מה, אתה חושב שכסף חייב לבוא בעבודה קשה? אתה לא מכיר את אלה שלא מתקדמים ואומרים לו, אתה יודע למה אתה לא מתקדם? כי יש לך אמונה שאומרת שבשביל להרוויח כסף צריך לעבוד קשה. לא, לא, תשנה את האמונה הזאת. אולי אפשר להרוויח כסף בלי לעבוד קשה. יש בן אדם שאתה עובד קשה למה? כי הוא חושב שלהיות מאושר צריך הרבה דברים. יש לו, לא נכון, אפשר להיות מאושר בלי הרבה דברים. אז אם בן אדם שנמצא בעולם, כן? אומר, אני לא אכפת, אני עושה מה שבא לי. כופה בהכל, הולך, עושה דברים רעים לאנשים, עושה מה שבא לי. אוקיי? לשיטתך? טוב לו עם עצמו. כן. אז טוב לו עם עצמו. אבל הוא עושה רע לאחרים. טוב לו עם עצמו. כן, אבל רע לאחרים. אז מה השאלה? אז לפי מה שאתה אומר... הוא עושה היטלר, עשה טוב לאחר... נגיד, לא משנה היטלר, בן אדם. אתה שואל האם טוב לו? הוא אומר שטוב לו, אתה מגדיר שטוב לו. אתה אומר, אם יש מישהו שטוב לו, זה משנה מה הוא עושה? לפי מה שאתה אומר, כל היטלר... אם יש מישהו שטוב לו, זה משנה מה הוא עושה? מה אתה חושב? אם יש מישהו שטוב לו, זה משנה מה הוא עושה? כן. למי זה משנה? למי שהוא עושה? לא, לא. הוא טוב לו. נכון. אז מה השאלה? האם זה משנה? לא, מה אתה רוצה שלך? אתה רוצה שלך יהיה טוב. לך יש אינטרס של האחרים יעשו דברים טובים. כי אחרת יעשו לך רע. נכון, אז זה פרמטר נוסף נכנס למשוואה, שאם אתה תעשה רע, גם יעשו לך רע. נכון. יפה, אבל אתה... אז לא טוב. אז הלוגיקה פה היא ש... אז לא טוב, לא. לא, הלוגיקה היא שיש רצון שיעשו טוב. יש רצון שלך יהיה טוב. כן, אבל אם לך... שלך יהיה טוב. נכון, אבל כדי שלך יהיה טוב, אז יש שלך אחרים יעשו טוב. אם היית... לא, אם היית מלך. כן, אחרת אם כולם יעשו רע, אז לך יהיה רע. אם היית מלך, היית אלוהים, אתה יכול לעשות הכל, אף אחד לא יכול להתחצף. היית אומר, לא, לא, אני רוצה לעשות להם טוב, או אתה לא אכפת לך, מה אכפת לך מהם? אבל זה לא המצב, המצב הוא לא של מלך. מה אתה בא לומר בזה? איך זה קשור עכשיו? אז מה שאני בא להגיד? כן. תקשיב, אם אתה עושה רע, אם כולם עשו רע לכולם, אז גם לך יהיה רע. האינטרס שלך שכולם עשו טוב לכולם. תלוי, מה הקשר עכשיו? מה הקשר? אם כולם עשו עליהם, מה זה רע? שהמציאות נגד רצונך, נכון? אם המציאות, אם לא תרצה את המציאות, בטוח יהיה לך רע. אם תרצה את המציאות, בטוח יהיה לך טוב. נכון, אז זה אינטרס של רצון המציאות. עזוב, אם מישהו עושה לך רע, זה אינטרס, זה לא האינטרס שלך, זה ההפך מהאינטרס שלך. נכון. האינטרס שלך זה שיעשו לך טוב. נכון. זאת אומרת, האינטרס של כולם זה שיעשו טוב. נכון. זאת אומרת, הרצון... בשביל שלהם יהיה טוב. נכון, יפה. ולכן, גם האינטרס הוא שבסופו של דבר, גם של אלוהים, הוא יהיה טוב ומתי. כי זה אותו דבר. למי יש אינטרס כזה? לך או לאלוהים? לא הבנתי. אתה אומר, אם אני רוצה לעשות טוב לאחרים, כנראה שגם אלוהים יש לו אינטרס לעשות לי טוב, כי ככה אני אעשה לא טוב. למשל? אתה נורמלי, כאילו? אתה חושב שאלוהים צריך אותך? אתה באמת יכול להאם על אלוהים? אתה מבין למה בסוף תיכנס לגיהנום? אני אומר, אתה כל כך טיפש, אתה באמת חושב שאני אעשה לך טוב ושאתה תעשה לי טוב? זאת אומרת, וואלה, ברור, כי אם אלוהים לא ייתן לי גן עדן, אז אני לא אקריב לו קורבנות, אז איך הוא יאכל? הוא יישאר עייף. אז אלוהים אמר, טוב, אין בעיה, אני אתן לך גן עדן, תקריב לי קורבן. אלוהים לא צריך אותך, אדוני. אלוהים היה לו טוב לפניך ויהיה לו טוב אחריך. אלוהים ברא אותך, אתה עושה לו טובה שאתה נותן לו. זה לא את המערכת. טוב.